לפעמים נדמה לי שאיבדתי את העצמאות החשיבתית שלי. זאת שהייתה בי כשהייתי ילד מקורי ויוצר. עכשיו, כל מה שאני עושה מושפע מאיזה משהו או מישהו, איכשהו. אני מרגיש כמו למד שתקוע בצד החיים עצמם. כולם מלמדים אותי כל הזמן מה אמור לרגש אותי. אבל בתכלס, אני כמעט ולא מתפתח בדבר החשוב ביותר עבורי. הרגשות האישיים שלי. מסקרן אותי להבין מי אני, מעבר לתוכן שאני צורך. ואולי אני בסך הכל פרח, כמו הפרחים האלה. בטבע שלהם הם נסגרים בלילה. ככה הם אוגרים כוחות כדי להתפתח ולפרוח שוב מעצמם. אבל כשמאירים אותם במנורות רחוב מלאכותיות, הם נפתחים עוד ועוד, גם בלילה. הם נראים זורחים, אבל חיים נגד הטבע שלהם. כדי לגלות מי אני, אולי אני צריך לחבות קצת את ההתראות מהמסך ולהתבונן. נקי, רק להתבונן. גם אם לצופה מהצד, נדמה שאני ישן. המסך הזה מעורר אותי. הוא נותן לי תחושה שמשהו קורה. כל הזמן. הוא שם סוף לשעמום שגרם לי להסתקרן. הוא כביכול מרגש אותי כל פעם מחדש. מצד שני, הוא סותם את פוטנציאל הרגשות האישיים שלי, שעזרו לי פעם להתפתח, להתפכח, לחשוב מקורי, לשים לב לעולם עצמו, כפי שהוא קיים, מעבר לתודעת המסך. קשה לי להתנתק מזה, אבל אין לי ברירה. אני מוכרח למצוא מי אני, והם שם במסכים. רק מעניין אותם שיהיה לי מעניין. אני... קשה לי להאמין שזה מעניין אותם. כך אני מרגיש. שאני אחפש חניה בעיר הזאת? בשביל מה יש לי מרצדס עם נהג? הנה, לחיצה אחת והוא פה. זה אני, בתור שחקן, עושה אודישנים לפרסומות. כשאני מתחיל להתבונן על העולם בעיניים נקיות, אני נדהם. אני מרגיש פתאום איך העולם הזה עובד. אני רוצה שתשים אותי בתוך פיצה. אתה יכול לשים אותי בתוך פיצה? נו! מה זה? וואי, פרסומות הגיעו אפילו לעצים. פרסומות על העצים אף פעם לא ראיתי. טליה צודקת, קשה להגדיר את הרעש הזה, אבל אין ספק שבשנים האחרונות אנחנו מוצפים בתדר של צרכנות אגרסיבית. בסופו של דבר, זה מעצב אותנו כבני אדם אחרים לגמרי ממה שיכולנו להיות. זה גורם לנו בהכרח לבחור בחירות שהן לא באמת מה שאנחנו רוצים בתוכנו. אורי! אורי, תבוא לכאן. אורי, אבא מחכה לך. כל גיל והמניפולציה שלו. גם למבוגרים יש את המניפולציה שהם לא יכולים לעמוד בה. אני כל כך גאה בעצמי, הצלחתי להיכנס לחנות הזאת ולא לקנות כלום חוץ ממה בדיוק שרציתי. קניתי בול מה שרציתי, לא התפתיתי לאין ספור המבצעים של המקסטוק, אי אפשר להיכנס לכאן בלי לקנות ב3,000 שקל, אי אפשר. למה רק באלכוהול מזהירים אותנו ובחנויות כאלה לא, זה פשוט, אתה לא יכול שלא לקנות, אתה לא יכול, אתה מרגיש שאתה נחנק, אתה חייב לרכוש כמה שיותר, אתה מרגיש החמצה. איך הם הצליחו ליצור את תחושת ההחמצה בתוכנו בצורה כזאת מדהימה? מה בדיוק מוחמץ כאן אם אני לא קונה איזה עץ ירוק מפלסטיק? אני עכשיו ראיתי ילד כאן שהתחנן לאמא שלו ואמר לה, אמא, אני מתלבט, זה דבר שאני צריך או לא צריך? מה הוא החזיק ביד? תנחשו. קוף ירוק! קוף ירוק! מה אני צריך קוף ירוק בבית? מילא סגול, ירוק? הרבה לפני חנויות הסטוק צצו כאן הקניונים. הייתי מאוהב בהם. הם נתנו לי תחושה מסוימת שחשבתי שקוראים לה שמחה. לקח לי הרבה זמן לקלוט שמדובר בסך הכל בבועה שיווקית עם ווליום מוגזם, בתדר צרכנות אגרסיבית, שגרם לי להאמין שאלו חיי. בהייה בדברים נוצצים והתלבטות שלעולם לא נגמרת. לקנות, לא לקנות. לקנות, לא לקנות. לקנות, לא לקנות. ואיך לקנות? ומתי לקנות? ומה לקנות?
עם הזמן, אני מבין שלא צריך להיכנס לקניון כדי להרגיש אגרסיביות שיווקית לא נעימה. היא נמצאת אפילו בסופרמרקטים, לממכר מוצרים בסיסיים מאוד. כל אחד באסטרטגיה האגרסיבית שלו. אני מאוד מתחבר לאסטרטגיה של אושר עד. הם בכלל לא מוכרים לנו כלום, הם החברים שלנו, הם חלק מהלקוחות. הם לטובתנו, כל הזמן הם לטובתנו. אני ציני, כמובן. זאת אסטרטגיה, כולם יודעים. אלו רק מילים שמדברות בידידות מוגזמת. ככה נוצר פער בין מילים חמות למציאות יבשה של סחר המוני ללא סנטימנטים. הפער הפומבי הזה בין המציאות לבין המילים יוצר אי אמון, סמוי. ובסופרמרקט חייבים אמון. אין לנו דרך אחרת לקנות מוצרים שאנחנו לא ממש מבינים בהם. צריך שמפו ואין לי מושג במה לבחור. אתם מכירים את זה. אני חייב להאמין למישהו שישכנע אותי שהוא יודע יותר טוב ממני משהו שלא אין מושג אולי אפילו מה מדבר. זה נראה לי טוב. וואי, להזנה עמוקה. זה גם נשאר אחרון. זה בטוח שזה הכי טוב שיש. אתה חייב לשכנע את עצמך בדברים מסוימים שמישהו אחר יודע יותר טוב ממך, למרות שאולי אין לו מושג, והוא סתם כתב פה להזנה עמוקה. מה זה אומר בכלל? אנחנו בסך הכל רוצים לקנות לעצמנו מוצרים שיעזרו לנו לחיות, ובזמן הזה מגוון כוחות מסחריים עסוקים בלפתות אותנו ולשחק איתנו, וזה לא רק בסופרים. מה קטע עם ה-90 הזה כל הזמן? 90 אפשר לכתוב פשוט 7 שקל, 8 שקל. כמה זה עובד עלינו בעיניים ה-90 אגורות האלה? שנים. תראו איזה יופי, כל המחירים מסודרים יפה. כן, אבל העגבניה והמלפפון, שימו לב, מתביישים אפילו לתת להם את המחיר מרוב שזה יקר. מעניין כמה זה עולה, למה בדיוק פה אין שלט, אה? שוב פעם אנחנו מטריק הזה, לא כותבים את המחיר של המלפפון. זה כותבים, זה לא. למה? כי זה 9.90. טריק שחוק. שכדי למשוך את האנשים, אין גבולות לפעמים. מעניין, איזה מחיר טוב. אופס, זה רק לחצי קילו. קבלו את הפרסומת שדי מזלזלת בנו. פיצה משפחתית ב-49 שקלים, איזה גודל. למה כתוב את זה בקטן? מה אתם רוצים? שאני אבוא למקום ואז אני אתבאס? שזה רק בקניית 2 מגשים? תכתבו את זה נורמלי. מה אתם מנסים לעשות לנו, אנשים? מה אתם חושבים? סתם לבאס אותנו? הגיע הזמן לומר את זה, זה מבאס לנו את הצורה, כל האותיות הקטנות האלה. אחד האנשים המצחיקים ביותר, לפחות אצל כל האנשים שמכירים אותו, מפרסם את מפעל הפיס, זה הדבר הכי לא קליל בעולם, הימורים. זה לא כדי שלא נהיה רעבים בטיסה ההטבה הזאת, זה כדי שאתם תרוויחו יותר, זו כל הסיבה. אתם לא דואגים לנו. איך אנחנו קונים את זה כל הזמן, פעם אחר פעם? כשאנחנו מוקפים בכל מיני טריקים שעובדים לנו על העיניים כבר שנים, מה זה עושה ללב שלנו? למושג אמת. מותר להתפרנס, אבל למשוך אנשים ככה, זה פשוט לא נעים. וכשהם לא רוצים אותנו, הם מחליטים את ההחלטות. הם לא יקבלו את הבקבוקים למחזור. ככה הם החליטו. זה לא בא להם בטוב. מה קשור? לא הבנתי את הנימוק. אי אפשר להתווכח. שמתי לב שיש כאלה שאפילו משתמשים בנו כסוכני פרסום שלהם, בלי שנרגיש. מאחורי האוטו שלי נדחפה לפרסומת של מכון טסטים. זה קרה אחרי שהחלפתי לוחית זיהוי ושילמתי עליה טבין ותקילין. פרסום נייד במשך 24 שעות 7 ימים בשבוע עולה הון, והם מקבלים את זה בחינם על האוטו שלי. רגע, ואם לא בא לי לפרסם אתכם, מה אם הבא לי שלי? שלא בא לנו כלום, אבל אנחנו זקוקים למוצר בסיסי, כמו דלק. הם תמיד שם כדי לפתות אותנו. פיתויים במסגרת החנות זה כבר לא מספיק. הם רוצים עכשיו לגור לנו בתוך הכיס, עם אפליקציה. וואו, איזה מבצע יפה, משלמים באפליקציה, הם רוצים שנתקין את האפליקציה, ואולי נזכה בתוך 7,000 מיליון אנשים באייפון 13. וואו, וצריך לתדלק ב-50 שקל. ווואו, תדלקתי ב-50 שקל. אבל בלי אפליקציה, אוי, אני לא אזכה באייפון. זה שטות גמורה, אני לא מאמין שעדיין מפרסמים את ההגרלות האלה. מאז שאני ילד אני זוכר את זה, אף פעם אתה לא זוכה בזה. מתוך מיליון אנשים, מה גורם לנו להתפתות אחרי השטויות האלה? אני לא מצליח להבין את עצמי בתור ילד.
מה, אנחנו נשארנו ילדים? אנחנו מאמינים לדבר הזה? עברנו לנסוע לקנטנוע במקום על האוטו כדי לחסוך את הדלק, ואז חשבתי לעצמי, ליברמן, למה לא תעלה את המס גם על האוויר? כן, הרי זה עוד שקל לכל מכונית, לכל אוטו, שקל. ככה תחסו את כל המענקי קורונה שנתתם לנו, לא טוב? האם אדם אחד יצליח לסחוב את כל השקיות שהוא קנה על קטנוע אחד ולהגיע הביתה? מה יהיה? היו ימים שהיו לי בורקסים וזיתים אחרי הסופר. ירדתי ברמה. אבל לא נורא. צריך לאהוב את הדברים היבשים גם. כן, גם אני בוכה על יוקר המחיה, על עוד שקל בדלק, עוד 2 שקל בקוטג', אבל בינינו, הסוד הגדול נמצא בכלל במקום אחר, בתדר האגרסיבי, שלא מאפשר לך ללכת בשקט ברחוב, עם הכסף בכיס והלב בשמיים. אי אפשר לפתוח את זה, טליה. אבא, תעשה פה. פה זה נפתח ככה. אין פה לפתוח. לא, כי הם יצאו לפעמים בא לי סתם להסתכל לשמיים, לחפש ציפורים. פתאום תוקפים אותי. וואי, מה זה? נהגת שופינג! יואו, איך בא לי למכור לך משהו? אני חייב למכור לך משהו, אני חייב למכור לך. אתה רוצה לקנות את כנען? כנען, אתה רוצה להימכר? אתה רוצה להימכר? נהגת שופינג, הזדמנות, חצי מחיר. בואי. אתה רוצה להימכר? לא בטוח. לקנות? לא לקנות. לקנות? שופינג הפך לגאווה שלנו, למרות שהוא הורס אותנו. כולנו יודעים ששופינג יוצר יותר בעיות משהוא פותר אותנו. כי חיים יפים בונים בפיתוח איטי של אהבה עצמית אמיתית, ובאהבת לרעך כמוך עקבי, לא דרך פיתויים חיצוניים שנזרקים עליך מכל עבר. גם את המשפט ואהבת לרעך כמוך מסחרתם לנו עם הסמל של ההמבורגר. אוי ויי. אני מבין שמהירות החיים והסטרס הם אלו שגורמים לי לבחור כל פעם מחדש בפתרונות שונים שיש מאחוריהם אינטרס מסחרי בוטה. קיביתי את המסך, רציתי להרגיש את עצמי, כדי להיות קצת יותר מאושר. אשכרה מאושר. אבל הוא פצחנות האגרסיבית מקשה עליי להיות סבלני לתהליך. אני מוכרח להתנתק רגשית מכל המקומות האלה שמבטיחים לי אושר קצר מועד. באושר עד אני הולך ככה עם המבט למעלה כדי לא להתקל בכל הפיתויים שלהם. אני מסתכל ככה לפי המחלקות. דגים, אני צריך דגים. אני צריך עופות קפואים. זהו, ככה אני הולך. כל המועדוני שופרסל האלה שמנסים לפתות אותי, יש לנו דברים טובים בשבילך. הנה הם כבר כאן. בדקת כמה מטבעות צברת? כל הקופונים לפסח, כבר כאן, תפתח. לא, אני לא רוצה לפתוח, הנה זה סגור חברים, אני לא רוצה, ואני פשוט קורא את זה ככה, אני לא רוצה את המבצעים שלכם, לא, אל תפתו אותי לבוא אליכם, קחו את זה, לא רוצה. ביי אוש. די לסופרים האלה, אני החלטתי לחזור למכולות עם החשבונית הקטנה, וככה, כן, אין מה, איבדנו את האנושיות וכל מיני דברים כאלה שעכשיו יש לי להגיד, אבל אין לי כוח כבר אליהם. מכולות, לחזור למכולות רבותיי. אבל למרות כל ההתבוננות גם אני נופל. לא מאמין שלקחתי את החוברת הזאת, אני רוצה לזרוק את זה לפח אבל לא מצליח. אני ממש מתפתה, יש פה דברים שווים ביותר. אוי, קשה לי להתגבר. טוב, אני אקח את זה איתי. מה אני אעשות? נפלתי במבצעים. אוי ויי. עם ההתרחקות מעוצמת הפיתויים המסחריים, אני מגלה שהמרחב הציבורי מלא בשלטים לא מסחריים שמלמדים אותי את האנושות. אולי יצא לי מזה גם אושר. עמדת חניה, הכל טוב ויפה, עד שאתה ניגש אליה. אתה מבין שאף אחד לא כותב פה את העברית. למה אי אפשר לכתוב הכנס את הכרטיס? מה זה הכנס כרטיס הכניסה? זה נשמע כאילו באדם שלא יודע לכתוב עברית כתב את זה. אתם מקבלים כל כך הרבה כסף, תשקיעו במישהו, תשיבו את אבשלום קור, שיכתוב את זה כמו שצריך, זה משפט אחד, זה לא מגילת אסתר. אתה לא יכול לכתוב פשוט אגם הסעות. מה? למה להתחכם? למה לסבך לנו את החיים? אנחנו רוצים לקרוא את זה ולהבין. הסעים? מה, זה מצטלצל טוב יותר, הסעים? מילא, משחקים מטרידים בשפה העברית, או שאין עברית בכלל. אבל גם יש דברים יפים בעולם, כמו זה שגדרות הפח הלבנים באתרי בנייה שונו לגדרות צבעוניים. אני חייב להתקרב כדי לראות את התמונות האלה מקרוב.
איזה יופי, משאית זבל, הנה האיש שזורק את הזבל. יש לו אור מאוד בהיר, אבל למה לזה שעובד במשאית יש אור כהה, ולמה לזה שפה עם הפח, למה הוא קצת כהה, ולמה היא... היא בסדר, היא זורקת לפח. בוא נבדוק, יש פה עוד אחד. וואו, מעניין. לא בטוח שחשבו על זה לפני שציירו את זה. בדיוק כמו שיבגני לא חשב מה הוא עושה כשהוא ניסח את המודעה שלו. יבגני עשה מודעה דרושים. הוא היה צריך עובדים אחרי צבא. הוא רצה עובדים במשמרות 24/7, אבל הוא לא מוכן שיתקשרו אליו בשבת. יש גבול. חשוב לו לנוח. מעצבן. אבל הרחוב גם מלמד אותי למה אנחנו שוקעים בעבודה ומתנהגים לפעמים קצת... אנחנו בסך הכל בני אדם מאוד מאוד בודדים. למה אין כזה של חברים אמיתיים? בא לי לאמץ חבר אמיתי למשל, באנושייה העירונית. למה אין דבר כזה? למה רק חיות? כלב הוא היצור היחיד שברור לך. זה מישהו שיהיה איתך ויהיה מובן לך. לא כמו כל השלטים האלה שיצרו בני האדם במרחב הציבורי. אתה לא מבין למה שמים אותם. מה הקטע? איזה כיף. יש פה מדרגות נאות, אני לא צריך לרדת ברגל את כל זה. בעיה קטנה. מה, עכשיו אני אחלוץ נעליים? טוב, נדרף ברגל. כן, אלו כל מיני הוראות שתלויות לנו במרחב הציבורי מול העיניים כל הזמן, ואף אחד לא סופר אותן. אבל אלו חיינו, מידע לא רלוונטי על הראש שלנו. גשם יורד בחוץ, אבל מישהו החליט שאת השלט הזה צריך להניח כאן. בלי זה, האנושות לא תסתדר. אני משער שזה שלט שנועד לחסות מישהו בכיר. נגזר עליו לעמוד ככה כל חייו. לפחות השלט הזה לא לבד. לא מבין את האנשים האלה, אתם עירייה, נכון? אז תטפלו בסכנה, תביאו איזה כמה פירורי חול, זיבו בתוך הבורות האלה, תמלאו אותם באפר, אתם עירייה. שלט יותר זו לשים, מילא עופר, אני מבין אותו. עצור, בסדר, אבל אלון? מה קורה לך, אחי? מה פשר האצבע הזאת? מה זה קשור לשערים אוטומטיים? מישהו יסביר לי את זה פעם. אלון לא לבד, לצידו המוני שלטים לא מובנים, מיותרים לחלוטין, אוכרי שלווה והורסי אסתטיקה במרחב הציבורי. אנחנו לא עוצרים לרגע, למחות, או לפחות לשאול. למה? אתם רואים את זה שזה שבו, נכון? הרש הזאת, אתם יכולים לתקן אותה? שתהיה ככה כמו הרש הזאת. ברצינות. טוב, בטח אין להם כסף לתקן את זה. הם בסך הכל מוכרים ריהוט, ספות. כמה כבר קונים היום ספות כדי לשבת בבית? כולם היום מטיילים ברחובות העיר. זה אחד הדברים הכי מצחיקים, אתרי בנייה. יש להם כסף לבניין, אין להם כסף לשלט. אתר בנייה, נא לא לחנות מול הכניסה. תביאו מעייץ, תביאו מישהו, תביאו שלט. לא מצליח להבין את זה ברצינות. טוב, מן הסתם לקבלן שמוכר דירות במיליונים אין כסף לשלט. אבל מה להגיד לגבי העירייה? אפשר לפרט, פירטתם כאן באנגלית, בערבית, בכל השפות, שמתם 2 שלטים של אין כניסה. תפרטו פעם את העונש. מה זה צינוק? מה נותנים שם? מלכות 40? מה עושים שם? מה זה העונש הקבוע בחוק? למה להיות מסתוריים? טוב, זה אחד מהשטויות, הלא ברורות, אף פעם לא היו ברורות לי. אתם מכירים את ההודעות האלה? על פיס אוק, תכנון ובנייה. אף אחד לא קורא את זה. פעם אחת אולי אני אבין את זה. כשאני אהיה קבלן, יזם, מיליונר, איש יודע איך הדברים עובדים. יש דברים מאוד נחוצים בלוח מודעות. טיפים לבחירת מעון, אני ממש אשב עכשיו ככה. הצוות, שימו לב, האם טון הדיבור שלהם או הצוות נינוח. אני עכשיו יושב ככה שעה בטח, כדי לקרוא את זה. טוב ששמו את זה ככה באמצע הרחוב, ממש חיוני למשק. אני לא מצליח להבין את הסיפור של החתול הכתום, כאילו אם יש חתול כתום, אז זה ישכנע אותי למחזר. אין לי ממש אומץ לשאול מישהו ולהבין משהו. החיים עצמם לפעמים כואבים. איך אני אעסוק בכל השטויות האלה? לא לקחת! כדאי להתפרק! אני יוצא, בוא, ילדים, בוא! רק הרחוב עצמו, כשהוא נקי מפרסומות ומשלטים שמנסים למשוך אותי לכיוון מסוים, גורם לי להקשיב לו ולגלות דרכו את האנושות, שמעבר לחיקוי, לדימוי, למיתוג ולתוכן המילולי המהודק והמהוקצע. חייב להבין פעם את האנשים ששמים כיסאות באמצע הרחוב. אולי זה כיסא טוב, הם תורמים לחברה, פחות.
אז מה גורם לכם, אנשים, לשים כיסאות באמצע הרחוב, ככה, באמצע השביל, כאבן שאין לה הופכין? שאלה היפותטית. נגיד בן אדם פה בקומה העליונה, פתאום מתקלקלת לו הטלוויזיה. מה הוא עושה? איפה הוא שם את הטלוויזיה המקולקלת? בטח הוא יורד את כל זה, אומר, רגע, ליד העמוד הזה, לא מתאים. אולי ליד זה, לא, יש פה ציור של כלב. בוא נחפש, לא, פה לא נעים. אולי נחפש גזע עץ. הכי טוב גזע עץ, להניח את הטלוויזיה, להשעין אותה כמו שצריך. ככה מגיעות טלוויזיות לרחבי העיר. זה הקונספט. עד כאן הכל בסדר. אבל מה קורה כשאנחנו מחפשים? מה אנשים שמים כאן? לחם? מה קורה לכם, חברים? יום למחרת. זה כבר כנראה מפתיע אותנו. מה? אני מגלה תופעות מבלבלות, שאני לא רגיל אליהן בצורת החיים הפשוטה שלי. אני בהלם. אני משאיר בדרך כלל בלון עם הולדת עד שהוא נהיה ממש כזה קצן. אני לא זורק בלון עם הולדת באמצע החיים. דלי סיגריות, כן, לא מבין את הקטע, אבל קורה שאנשים זורקים, כן, לא שמים לב. אבל מה עושה כאן שמפו של פינוק? ומרכך של פינוק באמצע החיים, לצד המכוניות ברחוב הראשי. איך זה הגיע לכאן? מה חשב לעצמו? למה אני צריך להתקלח? לא, זה כבר נגמר, אני אזרוק את זה פה? מה בדיוק הסיפור? בן אדם ירד מהבית כדי לזרוק את זה ברחוב? איך זה הגיע לכאן? אני הולך וחושב לי, ואין לי פתרון לזה. למי יש? לא, זה הסימה, אני רואה כאן ברחוב פתאום מונח בלי שום קשר. לא. מה זה עושה כאן? הוא אמר, בטח מישהו צריך ישבן משומש של אסלה, שיהנה ממנו. לפחות זו לא תופעה נפוצה כמו זאת. כבר שנים שאני מחפש את המבוגר האחרי שילמד מבוגרים לגמור את הקולה ולשים אותה במקום קצת יותר אסתטי. למה במרחב האורבני שלי אני צריך לראות קולה תקועה על ספסל כל כך הרבה פעמים? די, לפנות את הקולה. כן, זה לא נראה טוב, אבל זאת המציאות. צופי הסטטוס שלי אמרו לי שמשאירים את זה לאנשים שאוספים בקבוקים. הכל כוונות טובות, אבל איך מפתחים עין טובה לגבי זה? מילא לשתות קולה לא בריאה, אבל ככה? מה גרם לבן אדם לשים את זה ככה? להשקיע, לנעוץ את זה בפנים. זה לא פח, זה לא רצפה, פשוט... בחרתם בזה? זאת בחירה? למה? איך אנשים עושים דבר כזה? כאילו בן אדם הלך, אמר, טוב, אני צריך לשים את המסכה, פשוט עלה אותה פה והמשיך ללכת. מה קורה עם זה? מה התופעה הזאת אומרת? איך זה מתרחשת? כמה המרחק בין הפח הזה לספסל הזה? בוא נבדוק. כמה צעדים? 1, 2, 3. 3 צעדים עד הפח הזה. אבל אנשים לא אכפת להם מחיידקים. טישו לשים לי ככה. מה זה? נראה חשוד. פלפל, חתיכה של פלפל. מה זה עושה כאן? לא, אני ברצינות, אני שואל, איך הגיע חתיכה לפלפל של... תגידו, ילד נפל? לא, אני הייתי מרים את זה, אבל... פלפל אחד, אולי יש פה עוד פלפל. קצת רחוק. אבל משהו מוקע, עוד פלפל. מה קרה כאן? מלחמת פלפלים? עוד פלפל. וואט? אני מזהה פה חוצפה, אני מריח חוצפה. איפה זה? מי העז לשים את השיניים שלו בתוך הספסל? מי עכשיו אמור לגחת את זה ולהזיז את זה מפה? עובד הניקיון המסכן? זה לא שאנחנו רעים. מהירות המדיה מציבה רף עניין מאוד מאוד גבוה, והמרחב הציבורי, אם לא מדובר בקנון מלאכותי, לא מספיק מעניין עבורנו. כיום, הרחוב הוא יותר פונקציה של מעבר מהכיסא בעבודה לספה בבית. אין לו חשיבות גדולה. זה כמו שהבחור פה התייחס לטוסט שלו. אחרי שהוא מילא את הפונקציה שלו והסביע אותו, הגיע הזמן שהוא יעזור לו גם לכבות את הסיגריה. כואב לראות, אפשר להבין את המהלך. הוא לא אשם, כבוד השופט. תראו איזה דבר יפה, לקראת המעבר חצייה יש שלטים מאוד יפים. יפה, כל הכבוד. אבל למה פה הם חיפפו? מה, לא יכלת לסובב את זה קצת, אחי? עוד טיפה את המכסה ביוב הזה שנוכל לקרוא מה כתוב?
עוד חצי סיבוב, זה הכל. הלכתי רחוק מדי עד לביוב. בואו ניקח צעד אחד אחורה. צרכיו של האדם המודרני במרחב. לא פריר, אני כבר התכופפתי, אני מתקשר לעירייה, אני רוצה שהם יתקנו את המזרזייה הזאת. התכופפתי. מיהרתי לברזיות. צריך להתחיל בצרכים דחופים יותר. חברות דואר זה דבר מאוד מאוד נחוץ היום. כן, יש כאלה שצריכים, אתם יודעים, לקבל SMS בכל מקום שנמצאים, ויש כאלה שצריכים מכתבים. למה לא מכבדים אותם מספיק? אוי, איזה יופי, הווספות האלה. כן, ממש ממש יפה, ממש מיקום, ממש טוב ששמו אותם פה. לא יודע מה הייתי עושה בלי הווספות האלה, איך הייתי מצליח. ועוד חשבתי שאני אצליח להבין את האנושות. אני תמיד שואל את עצמי, מה חשב לעצמו זה שהמציא את השלט של השירותים? איך הוא חשב על האייקון הזה? הוא חשב בטח, רגע, אני צריך לעצב משהו שיזכיר לאנשים שפה יש שירותים. כן, פה יש שירותים. מה אני אעשה? אני אצייר איש. זה האסוציאציה הראשונה שעולה לכם, לא? איש. מה איש כבר יכול לעשות? ללכת לשירותים. כמה גאוני. אבל למה הוא לא קבע מחיר אחיד לפיקוח ממשלתי? 3 שקל אמנם, אבל וואו, אסור לצור כלום לשירותים, מפחיד לעשות פה משהו. אבל מאושקע, יש פה משהו, השקעה, יש פה סבון, יש פה שלט גדול של השיר יצר, בשפע, שפע של טישו. אז בסדר, שווה, שווה, שווה. קניתי צ'יפס, אז הצלחתי לחמוק לשירותים פה בלי לשלם. אבל יוקר המחיה, אי האמון והפרסומות מגיעים גם לשם. יש לי קטע, אני פשוט לא מאמין לדבר הזה. יש להם מפתח, כנראה, אני אומר לעצמי, הם לא פותחים לאנשים שמגיעים מבחוץ, אז הם כותבים את זה. לא, אבל אני לא סולח לכם. בסוף סלחתי, מצאתי משהו אחר להתעצבן עליו. כך נהרסים להם אפילו רגעי הנחת המוצהרים שלנו. עם הזמן, אני מבין שאפילו לאנשים עדינים קשה שלא לקחת חלק בתדר האגרסיבי. הוא נוצץ אלינו מכל פינה, והפך לשביל המרכזי בדרך למה שנחשב אושר והצלחה. אבל לא יודע מה יותר מעצבן לקבל בחיים, דוח או פלייר, ככה בווישר. טוב, מעניין מה שמו לי בדואר. הצילו! יו, מעניין מה זה, אני חייב לקרוא את הצילו הזה, מה כתוב, מי צריך עזרה? אני אשים את זה על השפה שלי, שאני אקרא את זה בנחת. זוג קונים מאוד שפספסו, אוי. השימוש הזה בהצילו כדי למשוך את האנשים, אוי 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 אוי, אני לא אוהב את זה, למה הם עושים לנו את זה? הצילו, מה קורה? מה הקטע? עם התמונות האלה באמצע החיים. טוב, אני אעבור את הכביש, אני אתחמק מזה. אוי, עוד אחד! וואי, איך אני... וואי, איזה בלגה. קשה להביט על הדברים בעין רכה וטובה כשאתה מרגיש שתוקפים אותך. אט עיניי הבוחנות נפתחות עוד כמעה. אני מצליח לזהות תופעות פומביות נוספות שמתרחשות לנו מתחת לאף. אני חושב שהגיע הזמן להגיד את מה שאף אחד לא מעז להגיד. לא כתוב כאן תל אביב, כתוב כאן תל אביב. זה מה שכתוב כאן. אני הולך, פתאום אני רואה שלט. אין לעבור מתחת למיצג. אני אומר, בטח יש פה איזו אומנות, משהו רציני. מה אני רואה? וואו, איזה מיצג, כולה איזה לב גנרי שמפרסם את אינסטגרם ואת נמל תל אביב, פורט TLV. מיצג. חברות מסחריות לחלוטין מקבלות במה בחסות עיריית פתח תקווה. כך מתערבת לה בשנים האחרונות המסחריות של חברות ענק, חלקן שנויות במחלוקת, עם אינטרסים של עירייה שבסך הכל רוצה שיהיה נעים לתושבים. עיריית פתח תקווה, גוף ציבורי בשיתוף... מה? בשיתוף? גוף? מסחרי? בריאות כללית? איך זה יכול להיות? מילים ומודעות משחקות על האמון שלנו. נולדנו ונועדנו להאמין, ויש כאלה שלוקחים את הייעוד הגדול שלנו כפונקציה שתממן אותם. נכון, פרסומות לבנקים זה אחד הדברים הלא מובנים. מה אתם ממשיכים לפרסם? זה כל כך לא אמין. מכירים את המודעות האלה שמסבירות לנו על טיב המוצר על ידי כל מיני הסברים שאף אחד לא מבין? כאילו, מה אכפת אם הפיצה היא מטבון עצים או מטבון גחלים? אני אוהב את הפיצה שלי על חשמל, אולי זה יותר טעים על חשמל. מי אמר שעצים זה טעים? זה לא נימוח בפה, זה קשה מדי. כאילו, אם צריך פתאום להסתתר, אז
באמת אנשים ייקחו את עצמם בין השיח הזה לבין ארון החשמל ויסתתרו כאן מתחת ברז המים. זה מה שהם יעשו, זה מה שהם יגן עליהם. אף פעם לא הבנתי את מוקד אמון. מה זה אמון? אני רוצה שתשמרו לי על הדברים. למה שאני אאמין לכם? תשמרו, ואם קרה משהו, תקחו אחריות, תשלמו לי. מה זה אמון? מה הקטע? אחרי שאתה מודע לאי אמון הזה שמציף אותנו מכל פינה, בלי למצמץ, אתה מבין למה לא כולם ממהרים להתנדב למשמר המושבה, למשל. בעומק ליבם, אנשים מתגוננים ומוצפים באי אמון. סמוי, אתה מיד חושב, למה שאני אתנדב? מה האינטרס שלהם? האם אין לעירייה כסף כדי לממן את זה? אולי זה כמו דיסקונט שכותבים לי שהם רוצים אותי. ומאחורי זה מסתתרת בכלל אסטרטגיה מתוחכמת שמבוססת על מילים שעובדות, על הלב שלנו, בצורה מסוימת. ככה אני מגלה מחדש במרחב הציבורי את המקום שעליו גדלתי. מקום שלא מנסה לשכנע אותי להאמין למשהו חדש, ואף פעם לא מנסה למכור או למשוך אותי לאנשהו. אמן. אני שומע את התפילה ככה. מפה, אני על המחשב, עובד, שומע את התפילה. ברכת השנים עכשיו הם נמצאים. ואנחנו באו שומר. אמן. רק אבא שפור גודל לחברותיהם. התוודו בידי זדק שפתיהם ושומעו אמורי כי נוהמו שבאבות תוכל תפולמן ללומים ברוך אתה אדנו יבד עמי ישראל לא עד שמע ישראל אדנו ילנו אדנו יחוד. בתי הכנסת שאני מכיר לא רוצים ממך שום דבר, הם רק רוצים שתשתוק. הם כאן כדי לעורר אותי. טוב, אני חושב שאני אעבור לשם. יותר נוח פה, יש פה נינוחות כזאת מסוימת. עכשיו אני יכול להתרכז. ושוב אני פותח את המטבח פה בבית הכנסת. וואו, כמה כיבוד במרחב הציבורי, מה אני עושה עם כל הדבר הזה? אני מצליח להתרכז כאן, להתמלא, ללמוד משהו חדש. לחיות פשוט, נקי. אני מחפש איזה מתנדב שיעבור בבתי כנסת וישנה להם את השעון חורף לשעון קיץ. מישהו, איזה גמד קטן שיכול לטפס את כל זה ולעשות את זה. מכירים? לא קל לי לחזור ולהתחבר לעצמי, אבל כשזה מצליח, זה הכי מתוק בעולם. אני מצליח להתפקס, להבין לאט לאט מה אני מרגיש. איזה רעש זה עושה. אין, הם לא פתרו את זה האנושות. יאללה, שהתחיל לעבוד. כשאין לי בראש עניין מלאכותי שמושך אותי כל הזמן לכאן או לכאן או לכאן, הדברים המעניינים מעניינים. לאט לאט אני מצליח ליהנות מהדברים הפשוטים ברחוב. אני מסוגל להתבונן בו בעין טובה, כאילו חזרתי להיות ילד. עם הזמן אני מוצא את האופטימיות ברחוב ואת ההומור בחיים. לקחתי כוס קפה רותח, שמתי פה, אמרתי יש לי פה את זה, אז אני אשים את זה פה, על הכוסות שלא זרקתי. ואז פרק! איי, כמעט עשיתי תאונה. איזה עצלן, למה אתה עצלן נדב? למה אתה עצלן? עד כאן שידורנו. השידורים התחדשו בצאת השבת. הוא ממשיך ככה עד כל השבת, הגרון שלו לא הולך. בצאת השבת. ממשיך, דבק במטרה שלו. יואו, מריח לי פה משהו יפה, קלטו. במקום למכור דברים, פשוט לוקחים ונותנים למישהו. מה אני אקח? איזה מילה אני אקח? וזה נראה לי יפה. זה נראה לי יפה, יש הרבה שיש להם.
לב ענק, ולא מספיק אומרים להם את זה. אני מתחיל לשים לב שיש גם שלטים טובים, שלא מנסים למשוך, בכוח, למכור או להטרים, ויש גם רמזים שמוקיעים מעשים רעים. לזה לא ציפיתי. וואו, איזה שלט יפה. אני חושב שצריך ללמוד אותו בעל פה. לוותר, להסיר את הדרישה, למחול על הזכות. וואו, מעניין מה היה כתוב כאן. תודה למי בשחור? מי מחק את זה? מה היה כתוב כאן? למי בדיוק אמרו תודה שזה יצבן מישהו? אולי בצד השני אנחנו נראה למי זה. אוי לא, גם בוויצמן לא כתוב למי אומרים תודה. למי זה כל כך הציק? בדרך כלל מאחורי כל מדבקה יש מישהו שעומד. איזה קמפיין, חברה שמנסה למכור משהו, שירות מסוים. מי עומד מאחורי המדבקה הזאת? זה התחיל בארץ עם רקע לבן ופתאום זה שקוף ואין פה שום קרדיט. של מי זה? תראו, זה לא שאין לי דילמות וקשיים. החיים מורכבים ממשאלות ושאלות ללא מענה. איך זה יכול להיות? יש להם כסף למנקה, אבל אין להם כסף למדפסת, אה? תגידו, מה אתם עושים כשאתם רואים מטבע כזה על השולחן? אתם לוקחים אותו או שאתם משאירים את זה ככה, כי זה גם ככה כסף כל כך קטן, אה? דילמה. שירותים ציבוריים, גומיה בפנים. מה לעשות עכשיו? אני צריך מים. להדליק את זה, להרטיב את זה, או להוציא את זה, אבל איכס זה גומיה זרה. מה עושים? לא מגיע, מה עושים עכשיו? לצאת מהאוטו? או למתוח את הגוף, לעשות קצת מתיחות? אני בוחר באופציה השנייה תמיד, כי זה יותר חסכוני, אחרי זה מכון כושר, לא צריך לשלם. הבית בידינו! עד מתי רבותיי? עד מתי אני אתלבט? האם ללקק את זה זה דבר ראוי? או שללקק את זה נובע מקמצנות? לפעמים זה קורה. אתם תורקים את הווישרים ככה, וכבר הוצאתם מהסוויץ'. מה אתם עושים? אתם עוד פעם מסיים את הסוויץ', או שאתם אומרים, טוב, שהאוטו יישאר ככה, הם מגבים למעלה כל הלילה, מסכן. אני מעדיף לצאת לו ככה. ואז אני סוגר. זהו. עכשיו האוטו רגוע, אני מרגיש שאני מכבד אותו ככה. בינינו, ככל שאתה נקי ועסוק בחיים עצמם, אתה מסוגל למצוא המון יצירתיות במה שכבר קיים, וזה נטו שלך. שבת שלום שבת, שבת שלום לכולם, שבת שלום לכולם, שבת שלום שבת, שבת שלום שבת, שבת שלום לכולם, שבת שלום לכולם. כן, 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 כי אני תתתם. סוף סוף זה עובד. זה לא עומד סתם כמו פסל. שם לב שזה עובד, אבל מה זה הקשת הענקית הזאת? זה מוביל לדשא הזה. אני צריך לדבר עם העירייה. זה שפריץ קטן, לפני הזרע המלא, היא נותנת שפריץ קטן. אם אתה בא ככה נגיד, שימו לב. אתה חוטף את זה ישר לתוך העין, ואז אתה שותה. זה התקנון כאן. נשארתי להיות מי שתמיד הייתי, אבל כמו למבורגיני שנסע על 20 קמ"ש וכרגע נוסעת על 100, תמיד יש לאן להתקדם. הפוטנציאל שבתוכנו ענק. אנחנו יכולים להתפתח רגשית ולהתעלות בדרך שבה אנחנו תופסים את החיים ואת האנושות. אבל יותר מדי דברים מלאכותיים לוקחים לנו את פוטנציאל הרגשות האותנטיים והקשב. ככה אנחנו חיים. מבוזבזים, מתרחקים מהזרימה היפה והטבעית שלנו. עכשיו, זה לא גזירת שמיים, יש כאלה ברזיות, שפשוט זרימה מדויקת, בדיוק כמו שצריך. אבל לא מדברים על ברזיות מספיק. האם כלבים מזהים את האייקון שלהם כבר, ובאים לשתות כשהם רואים את עצמם? והאם לציפורים מותר לשתות מהברזייה של הכלבים? למה בני אדם לא דואגים לציפורים? בגלל שהן לא חיות מחמד לא מגיע להן כלי מהודר לשתות ממנו? ציפורים חייבות לחכות לשלוליות הגשם או לפיצוץ בצנרת כדי לשתות קצת מים? ואולי אנחנו בסך הכל נוקמים בהן? בגלל מה שהן עושות לנו על האוטו לפעמים? אני חושב שזה סיפור קלאסי של נותנים לאצבע רוצה את כל השמשה. וואו, הוא לא הולך לנקות את זה ככה שנה נראה לי. עם שפחתל הוא צריך, שפחתל, מסכן הבן אדם. רחמים. גם הטבע, אפילו זה שבתוך המרחב הבורגני נהיה לי נעים יותר לעין. תראו מה זה, ציפור עומדת באוויר, בלי לזוז, באמצע השמיים. אין דברים כאלה, אף פעם לא ראיתי דבר כזה. אין כמו הריחן התימני.
מורה יצא בסמים. איי, זה מדהים הדבר הזה. אני חושב שהוא מבקש ממנה שהייתי נסה לו, העורב הזה, שימו לב. אתה תנסי לי, איזה סיבובים הוא נותן פה. האם היא תתרשם ממנו? היא לא מתרשמת, הבחורה הזאת לא מתרשמת. אז הוא הולך לבר, לשתות משהו. לבד. חוזר אחרי זה עוד פעם, אולי בכל זאת. הסיפורים האלה החליטו לבנות לי פה קן בתוך הבית. כמו שהראיתי לכם, אצלי לבית נכנסים ציפורים שחורות, פשוטות. פה אצל השכונה של העשירים, שימו לב לדברים שיש פה. לא להאמין. טוקים, זה הציפורי שיר שלהם. איזה כיף להם, אה? אני גם רוצה כאלה טוקים שיהיו לי. למרות שאני לא מיליונר. מה, אסור לי טוקים ככה במקום ציפורים שחורות? עזבו לרגע צחוקים ושטויות. מביך לספר, אבל הכי חשוב זה... כן, אני מתרגש מדברים מופלאים שהיו לי מתחת לאף. והאף שלי די גדול, אם שמתם לב. שם אותו בגן ובוכה פשוט. כאילו... שלא יראו אותי רק כשאני בוכה. למה זה מרגש אותי? למה אף אחד לא מבין אותי? בטבע שלנו אנחנו סקרנים ויצירתיים, תמיד נהיה. רק צריך להאמין שאפשר לעבור את מנהרת היובש במדבר השעמום בדרך אל הרגש האישי. זה לא שאני מיוחד. בסוף בחרתי להשלים אפילו עם הסופרמרקטים, אבל אני מתאמץ לקחת אותם בפרופורציה. איזה כיף לי. זה הסוד, להקפיד שהם ישרתו אותך. מה אתם עושים כשאתם רואים שזה עומד ליפול להם? אתם עוזרים להם או שמשאירים את זה ככה וממשיכים? היום אני אהיה בחור טוב, אני אעזור להם. שלא יישבר להם. עכשיו זה נראה בטוח. אני רוצה להצדיע על הסופר היחיד אולי שקיים, ששם קולר באמצע הסופר, הרי זה דופק את כל הקטע של הסופר. עכשיו תנחשו איפה זה נמצא. אני לא יכול לגלות לכם, אתם יודעים, אחרי זה הם יוצאים מפה את הקולר, איך זה עובד היום. לא, זה אשכרה סופר, אבל שימו לב מה יש פה. מראה ליד הקופות. למה חשבו שזה רעיון מצוין לשים לידי? אני לא רוצה לראות אותי קונה. למה שאני ארצה לראות את עצמי קונה? אני לא מצליח להבין את זה. למה מישהו חשב את זה בכלל? טוב, נשארתי קצת חופר, אבל הם התחילו. לפני שהגיעו מותגי הענק שתפסו פיקוד ושכנעו אותנו מה זה טעם החיים, בלי שום קשר ללב שלנו, היה שם את הטבע. הוא עשה לנו כל כך טוב. אבל היום מתגעו אותו בעקיפין כמשהו די משעמם. הבנתי, כשאני רודף אחרי דברים מעניינים ומלאכותיים שמושכים אותי too much, אני בלופ. אין לי סבלנות להביט על הדברים הפשוטים ולהתענג עליהם ארוכות. אין לי יכולת להתפתח רגשית. אין לי כוח להיות מי שאני מסוגל בפוטנציאל הגלום בטבע שלי. קלטו את הדבר הנדיר הזה. מישהו קנה שלטי חוצות כדי לעשות שם תמונות של הטבע. וואו, תראו כמה הוא קנה. כל כך חסר לנו הטבע. אז הוא פשוט קנה שלטי חוצות. זה מדהים. זה הסרטון הכי ויראלי שלי באינטרנט. אז כנראה שיש לנו תקווה.
בטוח, אנחנו נחזור לטבע. אחרי הפרסומות. עד כאן שידורנו. השידורים התחדשו בצאת השבת. עד כאן שידורנו. תני לי לצלם רגע את המופע של הציפורים. יש עוד ועוד, אני רואה את זה. טוב, את רוצה לצלם? תצלמי. אבל אתה מדבר ואז זה לא טוב. מה קשור לדבר?